מחצי שנה אני גג. יותר מחצי שנה לדעתי. והרופאים אין להם תשובה לזה. אני לא יושן. אתמול מורדם 6 שעות, שלשום. לא עזר. מרפאת כאב, היא החליטה לעשות אלקטרודה בגב. החומר הזה מאוד חזק, אני ממש מרגיש שכאילו... אני נושם רגיל. איך אתה מרגיש עם החוסר אונים הזה? זה, אתה יודע, אתה מגלה שזה מאבק לא קל. אתה נכנס פה לריב עם כולם, עם כל הרופאים, עם כל האנשים, והם לא מבינים, ותמיד אתה טועה, כי אתה מתנפל על רופא. כשרופא חוסם לך את הדלת, אתה כבר לא יודע מה לעשות. קודם שאלתי אותך, אתה רוצה עוד שחטה? אמרת לי, לא, מספיק לי. תסביר, מה זה הקטע הזה מספיק לי? הרופאים לא מבינים. מה, אתה לא רוצה עוד? אני מרגיש שהגוף, יש כמו איזשהו, יש לך איזשהו מודד פנימי שמודד מתי אתה צריך להפסיק מזה. אתה לא יכול לקחת ולסוף. יש מעצור, אתה מרגיש שזה שלא צריך. ובשביל זה אמרת לי עכשיו די. די.